אני עושה המון סרטי סטודנטים, המון. אוקיי? פשוט תהיה בטוח בעצמך, דבר איתו. תגיד לו שאתה מאוד מכבד אותו בתור שחקן, בדיוק חשבת עליו. תחשוב על זה, תעשה. קח נשימה. ו... אולי דבר איתו אותה. לא, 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 לא. לא. אתה הבימאי, זה עניין של כבוד, אתה צריך לדבר איתו. אוקיי? טוב. יאללה. קונפידנס. מקווה ש... מה עצמי מגיד לא? הלו, משה איבגי? הלו. כן, כאן ג'ואקים פואטי, אני מסם שפיגל. מסם שפיגל? לא, זה לא משפיגל. זה... אני מדבר... זה בקשר לסרט, סטודנט, אני סטודנט. אתה רוצה אותו בתפקיד ראשי בסרט מה שלך? לא, זה... אני רוצה אותך בסרט ראשי. בסרט... לא, סרט סטודנטים? סרט דומה. ז'ואקים. כן, אני לומד בסם שפיגל, ואני אשמח לשלוח לך תסריט, אם אתה יכול. מאוד. לא, אני לא כבלים, זה... מאוד, כן, בדיוק, סרט קצר. אז אני יודע שאתה מאוד אוהב צעירים, ושאתה אוהב קולנוע סרטים צעיר. סרטים צעיר. ויש דמות שפשוט בתסריט שלי, הדמות של עודד, הוא פשוט חשמלאי, ואני חשבתי כן, אוקיי. כשכתבת? הוא אמר לי, לא יודע, יש צרחות שם, הוא מרביץ. כן, אני פה. תגיד לו ככה. הוא בחוץ, הוא לא ממש איתי. בסדר אחי, הוא איתך, הוא איתך. הוא אף פעם לא נבחן. תגיד לו שאיכויות של הדמות... כן. מסם שפיגל? בירושלים. כן, אז זהו, זה דרמה פשוט, וזה סרט גמר שלי, והאיכויות של הדמות... איכויות של הדמות מתאימות בדיוק לשחקן אופי כמו. בדיוק מתאימות לשחקן אופי. אתה, שחקן, כן. אז לא, אני לא חשמלאי. כן, אז כמובן זה תפקיד ראשי, ואני מאוד אשמח, אני מאוד, בכיף. לשלוח לך ב... לא, אבל כל במייל? דואר. רשום. אוקיי, אין בעיה. תאריכים, פברואר. אז זהו, אנחנו מצלמים 5 ימים בפברואר. בכלל, כל ה... אנחנו גמישים בתאריכים. אנחנו גמישים. בתאריכים. מרץ? בכיף. אפשר להזיז במרץ? אפשר להזיז במרץ? כן. בטח. אני צריך להצטט שנייה עם ה... כן, אני נותן. מה? לעשות כאילו אני... מרץ זה סבבה, מרץ זה... ברור, מרץ מצוין. אני בשביל לא מביא את זה. זה מושיקי בגיל. כן. 2013? מה 2013? לא. זה קצת רחוק, לי, אבל... לא. תסגור אותו. למרץ. אוקיי. 2011. אנחנו... מצוין! מה? אוקיי. הוא התבלבל בשנים. מרץ? בטח, סגור. עוד, אתה לא צריך לקרוא את הסקריט בסוף? אוקיי, אז תראה משה, אני יכול לקרוא לך... למה? מה זה לא קורה לך משה? דודו? דודו איבגי? מה, אתה לא? זה אח שלו. מה זה משנה אם... זה לא קשור אם אתה דומה לו, זה לא אתה, זה לא המראה. מה אתה קשור? אתה שחקן בכלל? אבל... אתה רואה מה ליטו... אתה לא שחק... אתה למדת משחק. אז מה אתה מזן את השכל? מה אני צריך... תגיד לו להתראות וזהו, יאללה. יש לו הסעות, לסגור, יש לו... אתה יכול לדבר עם אח שלך אולי? עם משה? אז זה בן דוד, בקושי ידע. מה? אתה דומה לו קצת אולי? הוא אומר שהוא ממש גבול אותו, רק 1.80 מטר. אחי, יש לו עוד הסעות לסגור? סליחה. טוב, אתה לא... לא, זה לא עניין של כסף, ברור שלא משלמים. אחי, לא שומעים. אתה משלם.
ביי, ביי. ציוט, היה מוכן לשלם כדי ל... גם היה רוצה. מה שהוא אומר. אתה אומר בפברואר? אני אבדוק, נראה אם ניתקע. מתקשר, איך תדע אולי? אני ארשום אותו, איך אמרת? דודו איזגי? דודו איזגי, עובד בשוארמה, רואה מלא, אני רואה מלא טיפוסים כל היום, תאמין לי, אני יודע לשחק. דודו איזגי שוארמה. סתם בנו...